חדשות היום הזה, מהדורת יום שלישי, אנחנו עם פרסום ראשון, הצעת חוק יסוד ההגירה לישראל. זהו הפתרון שמציע ראש הממשלה בנימין נתניהו, ובעזרתו למעשה יעקוף את החלטות בג"ץ שעצרו את גירוש המסתננים הבלתי חוקיים. אלירן טל, כתבנו המדיני עם הפרסום הראשון, ערב טוב, לילה טוב לך אלירן. לילה טוב נועם, כמו שאתה אומר, חוק יסוד שלמעשה נועד לקדם את תהליך החקיקה עוקף הבג"ץ לגירוש המסתננים, אולי כבר בחודשים הקרובים. והצעת החוק הזאת, תכף נוכל לראות את עיקריה, כפי שאנחנו מפרסמים היום, מדברת למעשה על החשיבות של מדינת ישראל לשמש בית יהודי נצחי לעם היהודי אשר נרדף ושמד. לא נרחיב פה את כל הפרטים הידועים מההיסטוריה. זאת הצעת החוק בסיסה לעקוף למעשה את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. מטרת החוק, אנחנו יכולים לראות, להגן על זכותה של מדינת ישראל למנוע כניסת מאגרים בלתי חוקיים ולהגן בחוק יסוד את הזכות הזה, הזו תוך מתן מעמד על חוקי לזכות הזו. מה שאמרתי, חוק יסוד עוקף בגץ, ואנחנו שומעים היום, מעניין מאוד, כחלון, שלפי ההסכמים הקואליציונים שלו עם ראש הממשלה, אחרי הבחירות האחרונות, קבעו השניים שלא יהיו חוקים עוקפי בגץ, אבל במקרה הזה, אומר כחלון הערב, אני מוכן ללכת עם ראש הממשלה ולקדם חוק שיהיה עם פסקת ההתגברות הזאת, כן, כדי לגרש את המסתננים. צריך לתת פה קרדיט כפול. האחד, לחברת הכנסת נאוה בוקר, מתברר נועם, שהחוק הזה בעיקרון, עם כמה שינויים קטנים משפטיים, הוא נח על שולחן הכנסת כבר לפני 8 חודשים. Okay. זאת אומרת, כבר לפני 8 חודשים, okay, אפשר היה לקדם חוק בעניין הזה. בהקשר הזה של כל מה שקשור, כן, למסתננים. כן, הוא עבר כמה משוכות משפטיות, בסופו של דבר אושר על ידי היועצים המשפטיים של הכנסת, ועוקב. עכשיו, בעקבות הסיבוב האחרון של נתניהו, סיבוב הפרסה הזה, mm-hmm, בנוגע למתווה, mm-hmm, מול האום, שוב הצעת החוק הזאת עולה על השולחן, תוגש כהצעת חוק ממשלתית, כן, ייכנסו בה ייתכן, כן, שינויים נוספים, ספק, אבל אוקיי, תהיה חוק יסוד, אוקיי, ומשם ננסה, המטרה היא להתקדם הלאה. בוא ננסה להבין ממך, קודם כל, בתוך כל הקשר בין נתניהו לבין כחלון, נדמה שכחלון נותן רוח גבית למהלך הזה של נתניהו, מתוך הבנה שמה, שא' יש לחוק הזה סיכוי לעבור, או שאין מניע אחר, אם לא הולכים לחוק הזה, הולכים בעצם להישאר עם כל המסתננים כאן. קודם כל, כחלון מבין שהנושא הזה בוער בעצמותיהם של רבים מתושבי ישראל, בטח מציבור מצביעיו שנמנה על אנשי המרכז ימין, ולכן הוא לא רוצה להיות זה שמצטייר כמי שהשאיר כאן 40-60 אלף מסתננים. השאלה כמה יש היא גם שאלה מעניינת, והוא רוצה לקדם איזשהו הליך חקיקה שיפתור, okay, אחת ולתמיד, טוב, את הבעיה הזאת. וכמובן, כולם מעריכים בחירות נועם, ואף אחד לא רוצה להתאפס עם המכנסיים למטה, אין ספק. אם וכאשר יהיו בחירות.